מדינה דמוקרטית בלי שידור ציבורי היא לא מדינה דמוקרטית, במיוחד בעידן שלנו, כשיותר ויותר כוח מועבר לידי בעלי ההון, כשהם מעצבים את השקפת העולם שלנו, את העדפות שלנו, את מה שאנחנו אוהבים, את מה שאנחנו לא אוהבים, אפילו לפעמים בלי שאנחנו מרגישים. צריך להיות גם שידור שהוא פרטי, שהוא עסקי, ולצידו חייב להתקיים בעוצמה מאוד גדולה גם שידור ציבורי שהוא נקי לגמרי מהשפעות כאלה, שהוא יכול להרשות לעצמו לשדר תחקירים על בעלי הון, שהוא לא משועבד לעולם הכסף, אלא משועבד לאיזשהו אתוס עיתונאי, ומחויב בראש ובראשונה לציבור כולו ולא לקומץ בעלי הון. באווירה כזו, שידור ציבורי זה דבר שהוא ממש נשמת אפה של הדמוקרטיה. אני לא רוצה לחשוב מה יקרה לשיח הדמוקרטי במדינת ישראל אם לא יהיה בו שידור ציבורי.